קם בבוקר לקבל פני החמה, מודה לקדוש ברוך הוא שהחזיר לי את הנשמה, רץ למקווה מרביץ תפילה, שם ציצית תפילין מוכן לטוס בתפילה. שכותבים עליו, זה שאלות של כלל שכותבים עליו, זה לא פרה, עושים איזה יום שליל, זה עוברים כאלה של דרגים. מה ההבדל? לא טוב לה. לא... רגע, מה עשית עכשיו? כזה צריך קצת טיפה, כשנשים את התפילין, זה כתוב ככה, לא נראה. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. להכניס, זה סיבה אחת. סיבה שנייה גם כתוב שיהיה מהסוף להתחלה, צריך להגיד מהסוף להתחלה כמו ספר. ראינו את זה כבר? כתב נכון. לא נראה. עכשיו אמרנו שקושרים פעם נוספת. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. ואבא שלי גדול וחזק, מה שאני מבקש הוא נותן לי צ'יק צ'אק. עדיף להיות בן מלך, לא בן של עבדים, יצחק הבן של מלך, מלכי המלכים. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף. בוקר טוב לדוד, היום אנחנו יוצאים לירושלים. בוקר טוב חמוד, תן חיוך. תן חיוך גדול. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. איך אתה? בסדר. איך סוחב? סוחב טוב, יש עוד כוח. יש עוד כוח. ממשיכים? ברור. יאללה.
מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך הים, ממשיך גם מחר. ייקח כמה שיקח, הרי בסוף נגיע בסוף, נגיע אל החוף. ייקח כמה שיקח, הרי בסוף נגיע. טוב, אנחנו ביום השני לטיול, הגענו לעין נטף, בור מים עם סולם. צריך את אומץ להיכנס לתוכו. דוד ואבא נכנסו וכבר הספיקו לצאת. מה שלומך? בסדר. איך היה לך? נחמד וקר. זה מעיין קר מאוד, נכון, בור מים, בתוך בור מים. ומה ראינו במפה? כבר כמה דרך עשינו? מעכשיו מפתח תקווה עד ירושלים? 37 קילומטר. יותר מחצי דרך, כבר עברנו. והולך טוב, נכון? כן. יש איזה קטע קשה? לא. הקשה עוד לפנינו כנראה. מה יש לכם לדאוג? הרי אני הולך לפניכם. מה יש לכם לדאוג? הרי אני הולך לפניכם. הגענו לעין הקופה, עין גרוסמן, נקרא על שם אורי גרוסמן וקיריל גולדשטיין שנהרגו במלחמת לבנון השנייה. זה דוד וזה המעיין שלנו. ותכף ניכנס לטבול בעזרת השם. לקראת סוף היום השני של המסע. תגיד משהו? מה המצב? איך היה לך היום? סבבה. מה ריגש אותך במיוחד היום? האיש הזה שלקח אותנו ונתן לנו ארוחת צהריים. האורחים, יש זה שהכניס אותנו לחסות אורחים. טוב. הכל מסביב חדש לגמרי, הכל נברא איתך בשבילך, נברא איתך בשבילך, נברא איתך. אתה רך הנולד, אתה טהור כמו תינוק, אל תפחד, אתה לא תשכח את החוק. טוב, אנחנו מאוד נרגשים כי זה... למה דוד? כי זה בעצם המקום הראשון שממנו רואים את ירושלים. אנחנו עכשיו רואים את שכונת קריית משה וגבעת שאול וקצת את הר נוף. אנחנו אחרי העליות הגדולות של נטף ושל מבשרת ושל הקסטל, ומחר מגיעים לכותל. המצלמה אל הנמר שעלה את כל זה במרץ ובזריזות. חזק וברוך דוד. מחר מגיעים לכותל. קריה יפהפייה משוש וערייך, עיר נאמנה את במלכך ושרייך. קריה יפהפייה משוש וערייך, עיר נאמנה את למלכך. בוקר טוב, אנחנו בתחילת היום השלישי בדרכנו לירושלים. דוד היום מרגיש קצת לא טוב, כאבי בטן וכאלה. ועייפות. מה שלומך היום? בסדר. אנחנו ככה בישורת האחרונה, נכון? בעזרת השם, בישורת האחרונה. כן. עלייה האחרונה. מה הציפיות שלך מהיום? לחזור הביתה. להגיע לכותל לחזור
לחזור הביתה. מה אתה מקבל היום? מתחיל בתף, תגיד את הכל. תפילין. יאללה, בעזרת השם נעשה את זה ביחד. כן. תן כיף. יפהפייה משוש וערייך, עיר נאמנת למלכך בשרייך. יום אזכרה יפעת רבת צבעייך, לך קלטה נפשי לשכון חצרייך. יום אזכרה כן. בדרך לכותל אנחנו בקבר של רב אריה לוין, זכר צדיק לברכה, ושל בנו רב רפואי לוין, זכר צדיק וקדוש לברכה. תעשה לי פתח. ודוד כאן מדליק נרות לעילוי נשמת כל הצדיקים, לעילוי נשמת רב אריה לוין, זכר צדיק לברכה, ובנו רב רפואי. יישר כוח. לך קלטה נפשי לשכון חצרייך. למה? עכשיו הם מתקרבים בתום 3 ימים של צעידה ממושכת, יציאה מהבית ביום שלישי ב8:30 בבוקר, הליכה במשך יותר מ10 שעות כמעט רצופות, מעל 30 קילומטר ביום הראשון, אחר כך טיפוסים משמעותיים, טבילה במעיינות בימים השניים, והיום השלישי, הנה הם כאן, באים. זהו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם ויבוא בכבוד. זהו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם. לך קלטה נפשי לשכון חצרייך. לא עשינו לך דוד. ועוד פעם דוד ואבא. 30 פעמים לדוד ואבא. רבת צבעייך, לך קלטה נפשי לשכון חצרייך. ומתננינה עוף כמו יונים, השק אבנייך אחונן עפרייך. ומתננינה עוף כמו יונים, השק אבנייך אחונן עפרייך. לא שקטה נפשי מיום נדוד רעיה, יום גלות בנים מבית מגורייך. לא שקטה נפשי
בשמחתך, כי משנות עולם, עת בו ישועתך, לבנות גדר העיר. נראה בשמחתך, כי משנות עולם, עת בו ישועתך, לבנות גדר העיר. הפיל תחינתי לפני אדון עולם, יקים שערייך, יבנה דבירייך. הפיל תחינתי לפני אדון עולם, יקים שערייך, יבנה דבירייך. אז תשמחי לעד ובטח תשבי, ירב שלום בנייך מכל עברייך. אז תשמחי לעד ובטח תשבי, ירב שלום בנייך מכל עברייך.